תתפסי אותו. את לא מגיעה. תמת. השומר? מה אתה עושה פה? מה אתם עושים פה בשעה כזאת? אוקיי. אוקיי, עכשיו תורך! תוריד את זה. מה את עושה פה? אני יכולה להיכנס? אני באמצע סיור. ערן. ערן! מאוד, מצאת אותי. מה? הצלחת להיכנס. הבאתי לך ארוחת ערב. תודה רבה. זה יופי של משרד יש לך פה. למה לא באת היום להזכרה? אתה יכול לעצור רגע? עכשיו תורנו לחפש. היא הכי אוהבת את חדר המוזיקה. הנה אני בא.
איפה, היא לא שם. מפחדת שבאמת נמצא אותה. ממה יש לפחד? לא יודעת. את כל כך יפה. הייתי בבית העלמין היום, ו... אתם קברתם אותה. אירן, היא לא שם. ויגי, הנה היא שם, על המרפסת. את לא רואה אותה? אני לא רואה אותה. אני לא מאמין לך. הנה. אתה אתם מסיימים את המשחק? למה מפריע? מה את רוצה? בוא הביתה. אני רואה אותך. היא מתה. לא, ריגי. תסתכל עליי, תסתכל עליי. פשוט רוצה לשחק. תסתכל עליי, די. היא מתה. אתה חייב לצאת מפה. בוא איתי. די. אבי. אין שם כלום. בוא. היא הייתה. לא שם. Thank you.